מפחד מהבוקר. זה מזכיר לי קצת את המדרש על אדם הראשון, שראה את שקיעת השמש בפעם הראשונה. הוא חשב שהעולם חוזר לתוהו ובוהו. זוכרת מה הבטחתי לך? תראה, פה, כל החלק הזה, חדר ישיבות. עם 20 סוכנים שיושבים שם ומדברים מכל העולם. יואב! אין פה אף אחד כבר 6 חודשים. די, ממי. אין פה כלום. בוא הביתה. תפסיק, בחייך. הכל בראש, מה? יאללה, בוא נתקתק את זה. תקתק את זה... אתה ממהר? לא יודע, נגמר נלך הביתה. נגמר נלך הביתה, אפשר לחשוב מה מחכה לך בבית. היה דווקא עריכה טוב. איך זה להיות בן 40? היה לי כמו ירידה לצורך עלייה. בבקשה משחקת. עכשיו דימה מראה אתה טקטיק, מה קספרוב מנצח קומפיוטר של אמריקאים ב-79. טק, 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 טק. מרס, חכה.